יונתן! החתן שמו יונתן. והכלה מה שמך? סיוון. הכלה שמה סיוון. היהדות אין מקרים. מה אני עושה? זה לא גם זה עכשיו עליו, אתה לא מבין, החלפתי דמות. מה, יש בעיה שאני אחדן אתכם? אולי בעתיד. אולי בעתיד? ראיתי שאתה עושה כבר כאלה. אתה מבין שזה קטע מהאופן ולא באמת? בחיים שלי לא ראיתי בן אדם כל כך נלחץ מהאפשרות שאני אתחתן. ידעתם על זה? לא! כרגע קנית עצור גדול! מה אתה עושה? יש פעם, יש פעם, בסוף, תרגע. אין, הוא באמת נלחץ. אתם לא ביחד? ביחד, ביחד. זה היה אחד הביחד, ביחד, הכי לא משכנעים ששמעתם בחיים שלי. כמה זמן אתם ביחד ביחד? אני מסתכל על הבא, אבל... כמה? 7 חודשים. 7 חודשים? טוב, ומה אמר לכם? למה אתה נכנס לו כך? מה? מוקדם מדי? מוקדם מדי לחתונה? מה איזה? הבנתי. יש קטע כזה אצל זוגות, לפעמים, שצד אחד כבר יודע שזה לא... זה לא הולך להמשיך. ולפעמים, נתן נמדד עובר עליך, גם שלא היית מוכן, גם שבסך הכל אמרת על החברה שלך, בואי נלך לסתם את נשאר שורה ראשונה, מה כבר יקרה? אתה יודע שזה לא שם, שיקרה? נתחיל לישון ביחד, אחי, היא שקטה, היא סבבה, היא אוהבת אותך, ואתה יודע שאתה הולך לברוח עם בן זונה. אחי, יש לך פרצוף אחי של פלסטינאי בפוליגרף, אחי. סתם, אני צוחק, לא בסדר. אבל אתה יודע שאני לא מפורגת. אני מבינים שיש מצב שהוא עכשיו משאין את השנים מהפדיחה. לא יכול להיות שזה יצא מאמצע הופעת סטנדאפ של גדי עכשיו.